טוב, שלום, אנחנו נמצאים פה באליפות השחייה, בביס גבם. יש לנו פה שלושה שחיינים, בגילאי 13, מהפועל גליל עליון. בואו נתחיל אחד אחד, השחיין הראשון, בוא תציג את עצמך, איך קוראים לך? קוראים לי אפריק אלוש, אני מתחרה היום ב-50 חדירה, 100 חדירה ו-100 חזה. אני בן 13, מפתח ואני שחיה 4 שנים. יפה מאוד, והשחיין השני שלנו. שלום, קוראים לי לאב קלרמן, מקיבוץ קולטה, אני שוחה, זאת השנה השביעית שלי. היום אני שוחה 800 חתירה, 100 פרפר ו-200 גב. לאב, אתה מגיע גם למשחקים של קולטה בכדורסל? בטח. מצוין. מה אתה אומר אם יעשו בשבת? אתה יודע נגד מי הם? לא. גם אני לא, זה בסדר. בוא נספר. קוראים לי גיא סולניק, אני גר ביסוד המעלה. אני מתחרה היום ב-100 פרפר, 100 חתירה ו-200 חתירה. ואני שוחה 6 שנים. טוב, בואו תגידו לי מה השאיפות שלכם בעצם היום בתחרות. מי יכול פה להגיד לי מה הוא רוצה להשיג? השאיפות שלי בתחרות זה לשפר את השיאים האישיים. במה? בכל המשחקים. בכל המשחקים? כן. אוקיי, ומה שלכם? גם לשפר את השיאים ובעיקר במקצועות החשובים יותר. מה עם מדליות? יש מצב? כן. אחלה, מצוין. רק אתה אבי. למה? דווקא לי יש. מה יש לך? לי יש, יכול להיות, אני מתחרה עם עוד 2 בשמונת חתירה לגיל. אני מועמד לגביע.